בזמן שבני גנץ שומר על זכות השתיקה, התגובות ברשת בהחלט לא. מדי יום צצים עוד ועוד אירועים פיקטיביים ועמודי פייסבוק הנוגעים לדעותיו הלא ידועות של המועמד החדש. תום למשל מתכנן אירוע סרטים אילמים במנזר השתקנים. פיקטיבי כמובן. הוא היה שמח לארח בו את גנץ והוא מזמין אותו להיות השותק הראשי. הוא יעלה על הבמה ופשוט לא ידבר. זה מה שחשוב. סדנה שלמה של הרבה סרטים אילמים, ובנוסף לזה אפשר לקנח את זה עם סשן ויפאסנה של הרבה שתיקה ארוכה. גנץ הרעיד את לב העוקבים לפני כמה ימים, כשבשעת לילה מאוחרת פתאום עלה ציוץ בטוויטר שבו כתוב, אז מה קורה וזה? אלא שבמהרה הסתבר שמדובר בחיקוי נוסף ולא ברמטכ"ל לשעבר. יש מי שמצפה למילותיו של גנץ בלהט ואפילו מבטיח לחגוג כמיטב המסורת הישראלית בקפיצה למזרקה בחיכה רבין. לדעתי זה יוכל להיות באמת מגניב, כמו שנטע ברזילאי זכתה באירוויזיון או שמכבי זכתה באליפות אירופה. אז באמת להפוך את זה לאירוע מצחיק שבני גנץ הביע דעה וכולנו מאושרים ושמחים שסוף סוף זה קרה. בין הבדיחות, משחקי המילים והקריקטורות צפה גם האפשרות לחיבור עם מפלגות אחרות. גולשר אני אחד כבר מוכן לכל תרחיש של ייחודים פוליטיים עם סרטון משעשע. אני עומדת במעגל ומבית הסביבי, אני מושיטה את ידי לחבר שלי. מתברר שהשתיקה היא כר פורה לסתירה. אנחנו לא יודעים מה הדעות שלו, מה החזון שלו, אנחנו אשכרה לא יודעים איך הקול שלו נשמע. יכול להיות שהוא יבוא מול המצלמה ויגיד, אני בני גנץ מתכוון להעביר את מדינת ישראל לשפל כלכלי שהיא לא ראתה מעולם. אתה משלם מחיר יותר גדול על לדבר מאשר על לשתוק, וזה לא משנה מה אמרת. ברגע שאתה שותק, אתה מעצבן כמה שפחות אנשים. ברגע שדיברת, לא משנה מה אמרת, המון אנשים יוציאו את זה מפרופורציה לחלוטין ויוציאו את זה מהקשר לחלוטין. דוד מנהל דף בו הוא מזמין את העוקבים לאירוע חשיפת דעותיו של גנץ לאחר הבחירות. זה גם התחמקות מאחריות וגם ניסיון לדעתי פתטי לגרוף אנשים שיצביעו עבור אדם שהוא פשוט, מה שהוא עשה הכי הרבה זה פשוט לא לעצבן אותם. הוא מותח את זה עד לרגעים שלא חשבנו שהוא יכול למתוח את זה. זאת אומרת, יש לי איזושהי מחשבה שאולי הוא לא יגיד כלום עד יום הבחירות. את יודעת, זה מרגיש כאילו הוא קצת מתמכר לזה. ואולי בני גנץ יודע למה הוא שותק בינתיים. גם הוא מכיר את הכוח של העריכה. ככה לפחות הוא אמר בסרט הפרידה שהכינו לו בדובר צהל. נראה לי זה מעולה בחייך, באמת. אחר כך בעריכה אתם מסדרים את הכל פיקס, במילא זה לא משנה מה אמרת.